למה לי, למה לך, למה לך, למה לי, וואי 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 וואי. אני לא מאמין שזאת המסעדה. הייתי יכול לעבור פה ולא לשים לב בכלל. נראה לי אני אעשה סיבוב פה באזור, נראה אם מישהו מכיר את המסעדה הזאת בכלל. שלום. היי. אתם עובדים פה באזור? כן. כן. אתם מכירים את המסעדה? לא, האמת שלא אכלת. לא ידעתי שיש פה בכלל מסעדה. ידעתי יש מסעדה אתיופית באזור, זה נראה כמו סתם חנות, לא ייחסתי לזה חשיבות בכלל. תודה רבה. תודה. תגידו, אתם מכירים את המסעדה פה? מעולם לא נשם. מסעדה אתיופית פה. לא גירה אתכם לנסות? אני מכיר. בעיקרון אוכל אתיופי כן, אבל המקום לא נראה כל כך מזמין. אפל כזה וחשוך. חייב להגיד לך שאני לא ידעתי שיש. כן, לא ידענו בעיקר. פה המשרד שלהם, פה המסעדה, אין להם מושג שהיא קיימת. האמת, אי אפשר להאשים אותם, זה נראה כמו משהו סגור לגמרי. שלום, אהלן, מה שלומך? הכל בסדר? יופי. מי פה? שושי פה במטבח. שלום. אהלן, אסף. שושנה. נעים מאוד. מה שלומכם? בסדר גמור. הכל בסדר? כן. חשוך קצת? כן, ככה זה בדרך כלל במסעדה. כן, תמיד זה ככה חשוך? כן. מה התפקיד שלכם? אתה מנהל? כן, היא השפית. את השפית? כן. את מבשלת את כל האוכל? כן. אוקיי. אני רוצה לשבת לדבר איתך כמה דקות, להבין מה קורה פה בדיוק. בסדר גמור. אז איך פה? המסעדה עוד לא הגיעה לתקופות הקודמות שלה. למה? חוסר ניהול פה במסעדה. מה זאת אומרת? האחיות השותפות הטבעיות הן לא פה במסעדה. איך קוראים לבעלים? אתי ורחל. וכל המסעדה זה נפל על שושי. שהיא לא הבעלים פה. שהיא לא הבעלים, היא אחותם. אוקיי. רק היא מבשלת? כן. רגע, אז שושי היום באה כל יום למסעדה ופותחת אותה? כן. אוקיי. מבחינת משמעת ודברים כאלה, היה קשה. היה לי אי-ודאות, אני לא יודע אם תבוא בבוקר, לפתיחה איתי פה, או תבוא בערב. אין שעות? מתי מגיע טבח? מתי מגיע... כן. אין? כוח האינרציה. יש מצב שאתה פותח את המסעדה ב-11 והיא לא פה? יש מצבים שאני פותח את המסעדה. אז מי מכין את האוכל? מכינים יום לפני את האוכל. אז מי מגיש? אני. אתי, רחל ושושי לא מסתדרות. אחת רוצה להעיר לשנייה, היא אומרת, מה, עוד פעם תיפגע, היא אחותי. ההיא אומרת לה, לא, את לא יודעת, זה צריך לעשות ככה. המון חילוקי דעות. שושי מרגישה שהיא נתנה את החיים שלה, מה פתאום אתם יכולים, יש לכם בכלל זכות לבקר אותי. אוקיי. הם ביניהם מתווכחות, כאילו. כן. טוב, בגדול זה מתנהל כמו קייטנה, כאילו. כן. האוכל איך? האוכל מצוין. זה באמת אחד הזכות קיום למסעדה הזאת, בגלל האוכל. כן. רק בגלל האוכל. טוב. אני איתם את האוכל? בכיף. שלום. תודה. בדרך כלל אני שונא תפריטים שיש עליהם מניפסטים. אני חושב שדווקא פה זה במקום, זה כן מכניס לאווירה. אני חושב שזה מקסים, אני חושב שזה גם נכון לשים את זה בתחילת התפריט. זה מטבח שהוא כמעט ולא קיים בארץ, וחבל, כי זה מטבח מעניין. הבסיס של המטבח הזה היא האינג'ירה, היא סוג של לחם. איתם מגישים כל מיני סוגים של תבשילים, של בישול ארוך, הרבה זמן. לכן גם מכינים אותם בדרך כלל יום קודם. אבל בואו נראה מה אני לא מכיר ומה אפשר לגלות פה מעניין. כן. טוב, אני רוצה להזמין את הפתיתים. בשר פרפר. זה חריף? לא חריף ממש. אוקיי. יש משהו מהמנות המיוחדות? אין. אין? יש את זה? את הליקר? יש, כן. אז כוס? כוס. ואני רוצה את האפונה הצהובה. אמרתי אין. אין? אין. למה אין? כי זה נגמר לנו, עדיין לא מוכן. יהיה? יהיה עוד מעט. טוב. פשוט תביא לי אינג'רה עם מיקס של תוספות בשרי. תודה. שוש, סוגי קרימות יש? כן. כן, אחד תביא וטייץ'. טייץ'. העיצוב פה מאוד מאוד כבד. כיסויים של הכיסאות בלויים כבר. פה שחור, מה זה? מה הבא? לשלוח את זה לכביסה פעם.
תגיד, כן. לא מנקים את המסעדה הזאת? הכל פה כתמים, הכל קרוע, הכל בלוי. מה אתה עושה לי ככה? לא יכולים לפרוץ ציודים שנים. בסדר, יש לו להחליף ציוד ויש לא לנקות. יש לו דברים שונים. טוב. בואו נקווה שהאוכל מפצה על זה. בבקשה, זה הטאג'. ממה זה עשוי? מים, דבש, טהור וגשו. זה צמח, הוא כמו תחליף של אלכוהול. חיים. חיים. אולי זה טעם שצריך להתרגל אליו. מה בעצם קורה? זה תמיד הקצב של המוצאת מנות? כאילו, אני לבד פה, אין עוד אף אחד. מה אם היו 20 אנשים? 20 אנשים ששושי לבד במטבח. נו, אז... טבחית עזבה לנו. ואם היו לקוחות, איך המסעדה תרוויח כסף? והייתי נכנס לבפנים. תיכנס לעזור לו, אני רוצה לאכול, נו, למה באתי לפה? בטח לא בשביל העיצוב. מה קורה עם המנות שוש? בדרך. אינג'רה זה, מכינים אותו מקמח טף. הוא בלי גלוטן, יש לו הרבה סידן והרבה ברזל. בבקשה. אוקיי. זה סיגליצ'ה, לא חריף. זה בקר מולש, לא חריף. זה מולש בקר ברוטב אדום חריף. זה ירקות מבושלים. ואיך אני אוכל את זה? לוקח חתיכת אינג'רה לפי כן. הקיבולת שלך בפה, וטובל. בוא נראה אותו, מה יגיד. האוכל שלי טעים, הרבה אנשים אוהבים אותו. ואז אני מאוד מקווה שהוא יתחבר, שהוא יאכל את זה. טוב, האינג'רה פה, שהיא שונה ממה שאני מכיר, היא מאוד מאוד אוורירית, ממש כמעט כמו לחוך תימני, דווקא זה מוצא חן בעיניי. הבשיל, צהוב, חזק מאוד בתבלינים. שום דבר מרגש, אבל כן משהו שהייתי אוכל בכיף במחיר הגיוני בארוחת צהריים. קשה לי להרגיש את הטעם, כי האינג'רה כל כך חמוצה. רגוע של בשר בקר, דומה קצת לבולונז, מושל הרבה זמן. כיפי, נחמד, ירקות מבושלים עם קורקום, שום דבר מיוחד או מעניין. הגולש האדום חריף, בשר מבושל טוב, ללא ספק החלק הכי טעים במנה הזאת. טוב, האינג'רה עצמה נורא חמוצה, יותר ממה שאני מכיר. זה כל כך חמוץ שזה משתלט על הטעם של התבשיל, והתבשיל עם טעם חזק. מה זה? זה הסיגה פרפר. אוקיי. זה פתיתי אינג'רה, מפוררים את זה על הרוטב, במחבת. אוקיי. ותיאבון. תודה. דווקא רעיון מעניין להשתמש בקרעים של אינג'רה ישנים ולעשות מהם מנה. לא מה שחשבתי כשהיה כתוב בתפריט פתיתי אינג'רה, אבל בואו נראה על מה מדובר. שוש, בואי תשמעי מה אומר. אינג'רה נורא חמוץ, לקח לו את האוזן למזרח הרחוק. אינג'רה זה פעם ראשונה, ככה מרגישים חמוץ. אבל נגיד יאכל יום-יומיים, הוא יתחבר לזה, אני מאמינה. זה טיבול מאוד חזק. לזה דווקא הוא אוהב, למרות שזה חריף, הוא אוהב את זה. זה, בסדר. פה, כשהבצק סופג את הרוטב החריף, הוא מאבד את החמיצות שלו, זה הרבה יותר מוצלח. לא אוכל רע, יש פה כיוון, יש פה יד שיודעת לבשל, ויודעת לבשל טוב מאוד. הבעיה פה זה לא לאוכל. הבעיה היא שהמקום נראה נורא והיום. האוכל יוצא לאט מאוד יחסית למסעדה שריקה מאדם. רבע מהמנות שרציתי בתפריט לא נמצאות בכלל. ובאופן כללי המקום מרגיש לא מנוהל בשום צורה. בוא ניכנס. שוש? כן. יש לי כמה דברים להגיד וכמה שאלות לשאול. התבשילים ברובם היו לי טעימים, חלק טיפה
משעממים ולא מספיק טעימים, אבל לרוב היה לי טעים. הבצק עצמו של האינג'רה מאוד מאוד חמוץ לי. אתה לוקח ביס, אפילו אם התבשיל הוא מאוד מאוד חזק בטעמים, החמיצות משתלטת עליו. מה שמאוד מוזר היה לי, שחלק מהמנות בתפריט לא נמצאות. זה תפריט קטן, יש בו 10 מנות פחות או יותר, מתוכם 3 לא היו. ואני לא מצליח להבין איך המסעדה הזו מתנהלת. אני הייתי היום לבד במסעדה, גם היא הייתה פה, גם אתה היית פה, עדיין חיכיתי המון זמן לאוכל. כן, בגלל שהמסעדה מכינים את האוכל יום לפני, אז יש מנות שנגמרות בסוף הסרוויס, בסוף יום העבודה. אז אנחנו באים בבוקר, מבשלים את זה. זה נשמע לא, תירוצים, כמו תירוצים, נכון, כן, בדיוק. ואת יודעת שהמסעדה מלוכלכת מאוד? כן. וזה לא אכפת לאף אחד? איפה הבעלים של המסעדה? והן עובדות, האחיות בבית חולים. הן לא באות לפה? אחת לשבוע. אחת לשבוע? כן. אז ברור שזה נראה כמו שזה נראה. ואת לבד פה? כן, אני לבד. כל יום? כל היום. זה נראה לך הגיוני. זה לא הגיוני, אבל זה המצב. אז למה את לא פותרת את זה? איך אני אפתור? לדבר איתם. קשה לי, הכל עושה אני לבד. מבשלת, אני ממלצרת, אני מנקה. מהבוקר עומדת על הרגליים, לא מרוויחה. גם בזמן האחרון לא הסתדרנו. כל האחריות של המסעדה נופלת עליי. הם לא באים לעבודה בכלל, הם רוצים לנהל את העסק בשלט רחוק. אני תמיד אמרתי, או שאתם מביאים לי עזרה, אם לא, אני עוזבת. בסדר, נמצא עובדת, ואת תצאי מוקדם, ואת זה ואת זה ואת זה. טוב, אני אלך לדבר איתה. אני אחזור לפה יותר מאוחר. אוקיי. טוב, ביי. תודה רבה. ביי. אתי? כן. שלום, מדבר אסף גרנית. אני פה בבית חולים, איפה את נמצאת? אני נמצאת ברחבה. אז אני בדרך אלייך. שלום. שלום אסף. ביי. מה נשמע? בסדר, מה שלום? הכל בסדר? כן, יהיה בסדר. אני אתי. אתי? אני רחל. אוקיי, שבו, אתם יודעות שהייתי במסעדה היום? לא? היית? לא? כן. אז ראית הייתי במסעדה בבוקר. באמת? פגשתי את כולם. כן. למה פתחתם את המסעדה הזאת? המסעדה הזאת היא הפרצוף של הקהילה. זו המטרה הראשונה. להביא את התרבות. להביא את התרבות. המטרה השנייה זה להתפרנס. איך הקשר ביניכם מאז שפתחתם את המסעדה? חיכוכים. אני כאחות הגדולה, אני צועקת עליה, צועקת על שושי. ואנחנו כועסים, תורקת לי את הטלפון. את תורקת את הטלפון, לא אני. לא, היא. לא, כאילו שושי. בקיצור, כולם תורקים לכולם את הטלפון. כן. הסידור הזה ששוש שמה כל הזמן זה עובד? אנחנו רבים הרבה. שושי טוענת שהיא גרה רחוק וקשה לה, היא לא יכולה להגיע בזמן, אז אנחנו כועסות. איך אתם יכולות לבוא אליה בטענות אם אתם לא שם? תראה, אנחנו חייבים לעבוד ולשלם. זה לא מספיק שהיא שמה וגם אנחנו נהיה שם ואז לא יהיה שום כסף. אבל איך היא תגיע בזמן אם היא כל הזמן עובדת? היא עובדת מהבוקר עד הלילה. זאת הבעיה, בגלל זה גם עכשיו החלטנו להביא מישהו שיהיה אחראי, שיפתח בזמן. אתם מפסידות כסף מהמסעדה? כן, מאוד. אז אתם מביאות כסף מהעבודה שלכם בבית החולה? כן. תקופה האחרונה, כן. אז אני אומרת לשושי, את רואה, אנחנו מוציאים מהכיס שלנו. אז היא אומרת, אני גם מפסידה את המשכורות שלי, אני עובדת חינם. טוב, אני רוצה לבוא לראות איך המסעדה עובדת בערב, כי כשהייתי היום בצהריים הייתי לבד שם. ואפילו כשהייתי לבד הם לא הצליחו להוציא לי את האוכל בזמן. ואני חושב שכדאי מאוד שתצטרפו אליי גם. תבינו מה באמת התמונה, נשמע גם מה יש לשושי להגיד, כי המצב עכשיו לא טוב. המספרים לא משקרים, ולא סתם לא באים אנשים. אז ניפגש במסעדה. תודה רבה. להתראות. להתראות. ביי ביי. מה קורה? אהלן, אסף. מה שלומכם? בסדר גמור. שלום. מה נשמע? וואו. שקט מדי. שקט מדי, זה בטוח. אני עצובה כשאני רואה את המסעדה ריקה. כשאני משחזרת כמה אנשים היו פעם. כואב לי מאוד.
עכשיו, בגלל העבודה, מערכת היחסים שלנו רק שלום שלום, ודיבורים בקשר עבודה וזהו. אין לנו דיבורים אחרים כמו פעם שהיה. עשיתי פה טיול מסביב, לא רחוק. שאלתי אנשים אם הם מכירים את המסעדה, אם הם אכלו פה, מה הם חושבים על המסעדה. בואו תראו מה הם אומרים. מכירה את המסעדה האתיופית פה? כן, אבל אף פעם לא נכנסתי אליה. צזת פעם? כן. מפיות ניילון, חשוך. החלטת לו? החלטתי לו. אוקיי. כן. כאילו יצא לאכול שם איזה פעם אחת, לא הכי התלהבתי אז. האמת שלא יצא לחזור לזה שוב. לא יודע, קצת. כן, חנק. אתה יודע, זה נראה כאילו חנות מכשירי כתיבה שנסגרה לפני 10 שנים, ואז פתחו שם מסעדה. מה השם להגיד? זה לא מפריע לכם? זה מפריע מאוד. איך זה גורם לכם להרגיש? אני הייתי משתגע מדבר כזה. כן. אין סיכוי שמישהו שבאזור פה מחפש משהו לאכול ירצה להיכנס, זה לא נראה כמו כלום מבחוץ. אתם מייחצנות המסעדה? איכשהו? יש יחצן. אני לא שמעתי על המסעדה אף פעם, ואף אחד באזור לא שמע עליה. זה הדבר הראשון, זה א' ב'. שידעו שיש פה מסעדה, שירצו להיכנס בדלת. ישבתי איתכם, אמרתם לי שפתחתם את המסעדה בשביל להביא את התרבות של העדה שלכם. נכון. ובעיניי זו סיבה מצוינת לפתוח מסעדה. נכון. ואני חושב שהאוכל שיש פה, שצריך לעשות לו כל מיני תיקונים ושינויים, מייצג נכון את העדה שלכם. ואני חושב שיש הרבה מאוד אנשים שהיו שמחים לטעום אותו. אבל כרגע, כשהם עוברים פה ברחוב, הם יכולים בטעות לחשוב שזה דוכן לא טוב, זה לא נראה כמו כלום. אני לא המצאתי את המשפטים האלה, אתם אמרתם לי אותם לפני שעתיים. לא, אתה צודק. אנחנו פתחנו לייצג את הקהילה, להביא את התרבות. וככה נראית הקהילה שלכם? אני נמאס לי להגיד כל פעם, זה חסר וזה חסר, זה מלוכלך וזה... אני כבר אין לי כוח. תראו את זה, מה... כאילו, אם אין כסף, אז לוקחים הביתה ומחפשים בבית. מביאים חוט ומחט ותופרים. ככה לא נראית מסעדה. טוב, בואו ננסה להכין את המסעדה טיפה, לנקות אותה, לסדר אותה, להכין את המטבח, שיבואו לקוחות, אני רוצה לראות איך זה עובד. בסדר? בסדר? בסדר. מה שאפשר לעשות בינתיים, בואו נעשה, זה ממש לא כיף לאכול ככה. ופה יש כתמים. שלום. אהלן. תחתכי אותם עם ה... זה בסדר, ממי? דקה, אני מביא לכם תפריטים. יש תפריט אחד פה. למה הם בלי תפריטים? אני רואה שהוא לא מחלק, אני לא יודע. נראה לי שכדאי שתתחילו לעזור להם, כי... אין תפריטים? מה שהיה חילקתי. מה זאת אומרת? יש 4 תפריטים רק. בכל המסעדה? אוקיי. איך ימכרו אוכל אם אין תפריט? אני קניתי מעל 10 תפריטים, מעל 10 תפריטים. נו, אז איפה הם? פשוט שמו אותו פה בבוידם. אני לא מבינה את זה. המנה הזאת חסרה כרגע, היא בהכנה. מה אפשר לעזור? לחתוך את זה? הרב צמחוני כמה מנות? מה זה? זה בון. של מי? אבירם כנסה. למה זה פה? תשאלי אותו. זה לא אמור להיות במטבח? והיא צריכה לדעת להתחיל להכין, לא? נכון, אבל אמרו לה כבר. על מה את עובדת? יש לך הזמנה? לא, אני מבשלת מכין הקרוב. שום מושג, אין לה שום מושג. היא מכינה בכלל דברים למחר, אין לה כלום, שום מושג. תתאפסו על עצמכם רגע, בבקשה. למה לא התחילו לעבוד על השולחן ההוא? סליחה שאני מפריע. העברתי לג'סיקה שתעביר את זה ל... זה פה, זה עומד פה. לא, הבאתי לג'סיקה שתעביר את זה למטבח. יש 3 שולחנות במסעדה, מה הבעיה? אני מעביר והוא מעביר והיא תעביר. מישהו יכול לתת את זה למטבח כבר? תסתכלי פה, יש לך משקפיים אלה עם אנשי ניביל. וזה שעוד 2 הבעלות הבית עוד פה.
כאילו, כן? אם הם לא פה, זה הוא לבד בגדול. מסר קי וט 2, דורו טפס 1, סגל לג'ה 1. איפה רחל? אבירן, זה לא ככה. אני רוצה רשימה מסודרת. בדף לבן, רשימה מסודרת. ככה אי אפשר. אני אביא לך רשימה מסודרת. מה זה? כל אחד יבוא יגיד לי משהו מה. אני לבד. ורחל לא יודעת כלום. באמת לא יודעת. גם אתי התחילה, טוב, אני אגיש זה, שום דבר לא עזר כלום. ואנחנו נרשום לה פה מה שהיא צריכה להוציא. מה הולך פה? יש לכם את כל ההזמנות? מה זה? זה קפוא. כן, זה עוף. ואת מבשלת את זה קפוא? כן. למה? מה ככה? יש פה פלסטיק. תגידי, את יודעת שככה מבשלים פה אוכל? היא רצה לשים את זה במחבת ולבשל את זה ברוטב. יש פה פלסטיק בפנים. זה היה נמס לתוך הרוטב, ומישהו היה אוכל את זה. אסור לעשות כזה. טוב, מה קורה איתכם, תגידו לי? זה נראה כמו משהו שהיית רוצה לאכול? את הדבר הזה? מה אנחנו נעשה? כי כשזה לא נגמר, אני לא יודע מה תעשו. אני באמת לא יודע מה תעשו. לא, כאילו... בואו, תתחילו לבשל, יש הרבה הזמנות. סליחה על העיכוב באוכל. תביא משהו לנגב או משהו. מה זה? תביא משהו קטן. כמו לנגב. אצלנו במטבח איתי בין נשנושים. יש מנה שהיא עיקרית, אנג'רה עם המטבל. אין אצלנו מנות ראשונות, דברים כאלה. מה קורה עם המנות פה? השולחן הראשון? כל האוכל יוצא דרך מיקרו אחד? זה לא דבר הגיוני. אני יכול לקבל איזה... אפשר לעצור שנייה? תעצרו רגע. כן. מישהו יודע מה הולך פה? יש פה דפים מפה, יש פה דפים, יש פה דפים, יש פה דפים. מישהו יודע לאן האוכל הולך? אתם עובדים סתם. חלק יצא. עכשיו חלק אני... אבל למה חלק יצא? למה הם לא אוכלים הכל ביחד? נכון. נו. עכשיו אני מוציאה. זה היה נורא. זה היה נורא. אני לא מכירה את הסיטואציה הזאת. אתה המנהל של המסעדה? כן, אבל אתה יכול להשתלט על העניינים? וגם פה. יש פה מאות אנשים. מה מאות אנשים? תראה כמה אנשים יש פה. אם יש 200, 3 ומלצרית. ואני אחכה למנות שלי ככה, רגל על רגל, מה? אבירן הוא רק צעק. זה לא קיבל, את התפריט, אין לי מילה אחרת. הוא נלחץ. אתה רוצה להשתלט על העניינים ולהוציא את האוכל לשולחנות שלך כבר? כן, זה מה שאני רוצה. אז קדימה. אתי, בבקשה, את תטפלי לי בהזמנה הזאת. אני נורא מצטערת, זה מתעכב כמה דקות. בסדר? ג'סיקה! המנות פשוט התעכבו, ואנשים מחכים ומחכים, רעבים, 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 רעבים. שום מנות לא יצאו. הזמנתם עוף? כן, יש לי עוד עוף אחד לקבל. אוקיי, בסדר. ממש בלגן, מה שעובר עליי כרגע, קטסטרופה. קודם כל, לא היה מספיק כלים. גם המיקרו לא הספיק לנו, וגם נלחצנו. לא הצלחנו. מתוך אולי 20 מנות, אולי 5 מנות הוצאנו. בתיאבון. מה איתם? יש להם עוד מנה? תביא לי דנישה לישה מנה אחת. מה עם המנה שלך? מעולם לא יצא? מה הוא אמור לאכול? מוקפץ עוף. איפה זה? עוף. זה לא התחיל בכלל? לא, זה קפוא, אז אני... את מפשירה לו את זה ככה כאילו? בתוך מים? הבן אדם מחכה לאוכל שלו, כל השולחן, תקשיבו לי, תעצרו מה שאתם עושים, ותקשיבו לי פעם אחת, כי אתם לא מסתכלים עליי כשאני מדבר איתכם. יש בן אדם שהוא שולחן של 6 אנשים, בן אדם אחד לא קיבל את האוכל. הם הספיקו להחזיר את המנות לפה, העוף עוד לא עלה על המחבת. עכשיו הוא עלה על המחבת, תראו איך הוא נראה. מה, אתם לא נורמלים? מה זה? זה היה קפוא לפני שנייה. זה עדיין קפוא, זה קפוא. אבל יש בקר, נציע לו בקר. אבל הוא לא רוצה בקר, הוא הזמין עוף. אני שולח את כולם הביתה, זה אי אפשר לעבוד ככה. נו, אתם לא רציניים. באמת. מה זה אני אציע לו בקר במקום? אני מתנצל, אנחנו לא נוציא יותר אוכל, המטבח נסגר. כמובן שלא תצטרכו לשלם. הוא סוגר את המסעדה, הנה מבריח את הלקוחות. לא נעים, זה סוג של כישלון. להגיד ללקוח שבא אליך ולהגיד לו, המסעדה סגורה, אנחנו לא מסוגלים לתת לך מענה ולתת לך שירות. חוויה לא נעימה, ספק אם הלקוח הזה יחזור. מי שמחכה לאוכל, אנחנו לא נוכל להוציא לכם אוכל היום. האוכל התעכב, מנות התבלבלו בין הלקוחות שונים. מה שקורה פה במטבח זה לא... המטבח קרס והם פשוט לא מצליחים להוציא את המנות. אני מצטער. בהתחלה חשבתי שהוא מאיים עליהם בסתם. כשהוא הוציא אותם, אני יכולה להגיד שאני מתביישת.
זה פשלה. היה לי ממש סחרחורת, חושך בעיניים. אמרתי, זהו, נגמר לה. שתפו אותי קצת, כי אני פה... מי אתה? זה אבי. אני גם, אני פה חלק מהמסעדה. איזה חלק אתה מהמסעדה? הכל. בשירות, אני יחצן, על הכל אני אחראי. אני, במצב עכשיו, הייתי מציע לך לא לקחת חלק במסעדה. אני איש יחסי הציבור, ובעצם המאמן המנטלי של המסעדה, וגם אחראי על השירות של המסעדה. אם לא הייתי בשנתיים האלה, המסעדה הייתה מדרדרת מבחינת החוויות הכספיות, זה סכומי עתק. אין משהו שעומד נגד היכולות שלי, זה היתרון שלי. בוא נאפס את זה רגע, בוא נאפס. מה יש לאפס? אני אגיד לך מה יש לאפס. אני כבר איפסתי. אנחנו לא באפס, אנחנו במינוס. אני שמח שהגעת לפה, אוקיי? אני שמח שהגעת לפה. אני לא שמח שהגעתי לפה, כי המצב פה הוא על הפנים. לא, אבי, זה שהגעת לפה לא היית עובר רגע, אני מדבר. אתה בדיוק רואה את הסיטואציה, מה שקורה. אני יושב איתם ביום ראשון, אני מתחיל להעביר להם את מה שאתה מנסה, בדיוק אתה רואה עכשיו בדיוק את המצב. חכו, תנשמו, תקשיבו למה שאבי אומר. אני ניסיתי להגיד לו, אבי, תשתוק, גם התחיל להתווכח עם אסף. אתה בא לפה כל יום? לא, אני פה ביום ראשון, ואני נמצא. יש תקופות שאני נמצא יותר, יש תקופות שאני פחות. מתי הוא מגיע לפה? יום ראשון. זהו. אולי פעם בחודש הוא יוצא במקרה שהוא פה. הם אחיות. נכון. הם עובדות בבית חולים. היא טבחית, והוא נמצא פה כמה? אוקטובר. תדפיס תפריטים, על מי אתה מדבר? ישבתי איתם ואמרתי להם... תודה. רגע. הבנתי. את מבינה מה הולך פה? כן. כאילו, השאיפה היא שהמסעדה הזאת תהיה מלאה עם תור בחוץ. אני אומר את זה מכל הלב, ואני אומר את זה הכי בכנות. אתם לא מסעדניות, באתם ממקום טוב של לנסות לייצג איזשהו מטבח, אין לכם מושג מה אתם עושים. לא מנהלים מסעדה ככה. הכל כזה התפוצץ כזה פתאום. זה לא נעים. אני לא מוכן להמשיך לעבוד במסעדה הזאת עד שלא יהיה פה שינוי מהותי. באיך שהיא נראית, באיך שהיא מתנהלת. אני רוצה שניפגש בבוקר ארבעתנו ונדבר. ככה נראית היום המסורת שלכם? תסתכלו. איפה הפלסטיקים? אתה החלפת אותם. לדעתי הפלסטיקים הם ביום ראשון בישיבה. לא, הם היו כבר. לא, אסף, הוא החליף אותו. הם כנראה יהיו ביום ראשון בישיבה הפלסטיקים. מה, אתם רוצים לעשות איתי היום הזה? אני ברוך השם היום אכלתי הרבה שקים בריאים. איפה הפלסטיקים? אני דבר כזה לא ראיתי. באמת, אני ראיתי מקולות מתנהלות בצורה יותר מקצועית מהדבר הזה. אני רוצה עכשיו, אבל עכשיו, את הצוות שיפוץ שיבוא לפה ויהפוך את המקום הזה, שיתחיל להיראות כמו מסעדה, זה דבר ראשון. אחר כך ניכנס למטבח, נתחיל להבין איך מבשלים פה בכלל. עכשיו. יאללה חבר'ה, קדימה. רציתי שנדבר קודם לבד, לשמוע אותך. מה את חושבת על מה שהיה אתמול? זה היה קטסטרופה. החיות שלך נראות כאילו לא קשורות למסעדה, נראות תלושות לגמרי. אתה רואה? הכל נופל, כל התיק נפל עליי, אתה מבין? עלייך. כן. אני עובדת, אני נותנת את הנשמה שלי למקום הזה. אפילו אנשים אומרים לי, את פריירת. אני אמרתי להם, בישיבה, אתם לא מעריכים אותי מספיק. לא יודעת, לפעמים אני מרגישה ככה, שאלוקים שלח אותי לסבול ככה, אולי זה התיקון שלי, אני אומרת לפעמים אני לא יודעת, פשוט לא יודעת מה להגיד. ולהם לא אכפת? זה לא מפריע? לא יודעת מה להגיד לך. לפני המסעדה, איך הייתם? כשהייתי קטנה, גם באתיופיה, הייתי מרגישה את רחל, אימא שלי. היא גדולה והיא טיפלה בי. ואני הייתי מחכה לה מהבית ספר, יום שישי שהיא חוזרת, אני הייתי מחכה לה בשער, ומחכה, יושבת מחכה. אני אומרת, אימא שלי מגיעה. וואלה. עכשיו, אין כלום, אין כלום. כאילו אתם זרות. ממש ככה. אתה מאמין, כבר כמה שנים לא הייתי אצלם בבית. זה כואב לי הלב. אמרתי לפעמים, למה המסעדה הזאת נפתחה בכלל? להרוס לנו את החיים נפתחה. מאוד כואב לי.
אני רוצה שנחזור כמו שהיינו פעם. שיהיו לי אחיות שדואגות לי כל הזמן. תראה, אני ביקשתי מהם לבוא לפה, כי אני רוצה לדבר עם כולם ביחד. אני מאוד מתגעגעת לימים האלה, לכל הפינוקים שהיו מפנקים אותי. לכל הבילויים, אני מתגעגעת. אנחנו דיברנו, שושי ואני, על התחושות שלה שהיא מרגישה מאוד מאוד לא מתוגמלת וגם מאוד מאוד לא מוערכת. זה גם לא עושה רושם שזה מזיז לאף אחד. להגיד שהיא לא מוערכת זה לא נכון. אנחנו מעריכים אותך, אבל לצערי הרב לא יכולנו לתגמל אותך במה שמגיע לך. כי כל פעם אנחנו חושבים, בעוד חודש יהיה טוב, בעוד חצי שנה יהיה טוב, בעוד שנה יהיה טוב. תגמול זה לא תמיד כסף, כאילו גם מילה טובה זה דבר חשוב. ביום-יום זה קצת קשה, נכון, היא צודקת, אני לא באתי וליטפתי, אמרתי לה, זה נכון, אבל אני אומרת לה את זה, היא גם יודעת שאני מאוד אוהבת אותה. את שמעת את זה פעם? מהם? אף פעם. אני אגיד לך, כל יום תודה לאלוהים שאת פה ואת אחותי, אלוהים נתן לי. כי בלעדייך אני לא יכולה. אני לא יכולה. אני רוצה לעזוב ואני רוצה להיות, שתהיו לי אחיות. כל האהבות שלנו התפרק. עכשיו כבר הלב נשבר. אין. אתם, כאילו, אנחנו יושבים פה בשולחן, ואחותכם אומרת לכם שהיא לא רוצה יותר. שהיא רוצה אתכם בחזרה ולא את המסעדה הזאת. יושי, תגידי, מה את רוצה? לנסה אותנו. אני חושבת שאפשר לפתוח דף חדש, לחזור כמו שהיינו. אין סיבה שאנחנו נשנא אחד את השני בשביל עסק. אין שום דבר שיפריד בינינו. גם במחיר של לסגור את העסק. שושי, אני אוהבת אותך. אני אפרגן לך. את מוכנה לתת להם הזדמנות לנסות להוכיח? עם העזרה שלי, ותני להם ניסיון להוכיח שהם שם בשבילך? טוב, בסדר. בואי תני לי חיבוק. אני רוצה שתחייכי, לא לבכות. מה העניינים? מתרגשים. שלא תגידו שאני רק עושה בלגן וזורק אנשים הביתה, אז החלטתי לעשות שינוי משמעותי כבר מהיום. רוצות לראות? כן. כן? כן. תורידו את הכיסויים. וואו! מה? עוד לא התחלנו. אני כולי רועדת. כדי שהמקום הזה יהיה משהו, הייתי חייב לעשות שינוי מאוד מאוד רציני. אולי הכי גדול שעשיתי אי פעם בתוכנית הזאת. בצדק אתם מתרגשות. תודה רבה. בואו תראו מה זה. באמת. שושי? כן. פותחים ב-11. בסדר? אני פשוט לא מאמין. פתאום לראות את המקום הזה שונה, והכל חדש, הכל יפה. לכולנו זה היה ממש מפתיע. המסעדה החדשה, פתאום כשנכנסתי, המסעדה נראה ענקית. מה זה רהב, מה זה גדול, מדהים. אני לא מכירה כלום. וואי, זה גונדר, איפה שבאנו. איזה מדהים, איזה מדהים, איזה מדהים. אוי, חלון. אני לא מכירה, חלון יש. לא מכירה כלום. וואו, יש חלון. המסעדה מוארת, המסעדה מזמינה. זה עדיין שמר על האותנטית שלו, אבל התחדש. אפשר חיבוק? אפשר?
כן, אפשר. תתחדשו. תודה רבה. בבקשה. תודה רבה. תתחדשו. תודה רבה. אסף, אתה ענק. רגע, חכו, רק התחלנו. עכשיו צריך להוכיח את עצמו. יואו. זה כן. תתחדשו. איזה מדהים, תסתכלי. יואו, תראי את התאורה עם המוסר. טוב, רוצים לראות עוד משהו? כן. בואו. תראה, דלת כניסה. דלת כניסה. יואו. וואו. שוש, לא יאומן. המטבח שלכם היה מטבח ביתי, לא מטבח של מסעדה. ציידנו אותו כדי שיהיה לכם איך לעבוד כמו שצריך. יש פה תנור שהוא מצד אחד לא תופס הרבה מקום, מצד שני הוא מאוד מאוד חזק, זה מתחמם מאוד מאוד מהר, וזה יקצר את זמן העבודה, ואפשר לעבוד פה במקביל על כמה מנות, ולא רק על אחת. ועוד דבר שהיה חסר מאוד וחשוב, זה מקרר חדש, עם צג טמפרטורות, שומר על האוכל, ולא צריך לעבוד עם אוכל קפוא, אלא אפשר לשמור פה אוכל בין 3 ל-4 מעלות. מקרר, תנור, וסירים, מצקות, מה לא היה? וסכינים, מה זה חדים, חבל על הזמן. עכשיו קיבלתי מטבח מקצועי לגמרי. עוד משהו שהוא מאוד מאוד פשוט, אבל רק תחשבו על המשמרת אתמול ותבינו כמה הוא חשוב. תסתכלו שם על הפס בונים הזה. אין יותר דפים מסתובבים ופתקים ומניחים על השולחן. שמים את הבונים, מתחילים בצד ימין, הבון שנמצא בצד ימין הוא הראשון שנכנס. מאוד מאוד פשוט, אבל חייב להיות בכל מסעדה. אין לי מילים להגיד, אני מאושרת. זה רק ההתחלה, כן? זה בבסיס. עכשיו אפשר להתחיל לעבוד. פעם ראשונה שאני עושה את השינוי הזה כל כך מהר, כי אחרי אתמול זה היה מאוד ברור שאי אפשר להמשיך ככה. עכשיו צריך להתחיל ליישם אותו. ובואו אנחנו נשב עם היחצן. אבי. אז בואו נדבר איתו. ויאללה, תבשלי איזה משהו. להתחיל לבשל? לא, אני צוחק. שלום. היי. אהלן. זה מסעדת חבש פה? אני לא מכיר את המקום. אתה היית וואו. מה אתה אומר? איזה מדהים. טוב. התיישבנו לדבר על השינוי שהמסעדה עוברת. אני מבין שאתה אחראי על היח"צ. אני יצאתי מפה אתמול, שאלתי אנשים, לא אם הם אכלו פה, אם הם מכירים את המסעדה. אין להם מושג שיש פה מסעדה אתיופית. אז אני רוצה שתסביר לי מה נעשה פה בתחום יחסי הציבור. אז ככה, הגעתי פה למסעדה, התחלתי למתג אותה גם לא רק מסעדת חבש, אלא גם מסעדה גלריה חבש. באיזה צורה עשית את זה? מה שנעשה, דף מאוד פעיל, מאוד חזק שיש לנו, שאנחנו רק מספיק מעלה פה עכשיו תמונה שאנחנו פה, ישר כבר צופים בו קרוב ל-500 איש, 600 איש, 1,000 איש. מה זה 1,000 איש? זה כלום. זה לא שיש לי עכשיו 5,000 שקל ללכת... בסדר, אבל מה כן? מה כן? אוקיי, אז בואו ניקח את החצי שנה האחרונה, הופענו בשלושה אירועי חסויות, 400 איש נחשפו, אני עצמי עמדתי וחילקתי אינג'ירות, ראיתי איך אנשים... כמה זה עלה למסעדה? ניסיתי להבין, כמה עולה לי פה מנה לעצר, כמה עולה לי עכשיו אני מוציא איקס מנות מחוץ למסעדה, לא הצלחתי להבין. אסף שואל אותו שאלה, הוא לא עונה לשאלה הזאת. הוא מביא לו דברים אחרים, מדבר על דברים אחרים, מתווכח בזה. כמה מכל 4 קייטרינגים האלה, כמה לקוחות הגיעו למסעדה? אתה יודע לענות על זה? אז בדיוק מה שאתה אומר, אוקיי? גם אני אומר, גם אני היה לי חשוב לדעת. ביקשתי ממעריב... למה אתה לא יכול לענות לי על השאלה? כי אני לא נמצא פה כל יום, איך אני ידעתי? אני בא, אני שואל... האם אתה יודע כמה אנשים הגיעו מהאירועים האלה? לא, אין לי נתון. לא, תודה. אתם יודעים? כן. כמה אנשים הגיעו? 2 באו, אמרו, אנחנו באנו מצוותא. אני לוקח אחריות. אני מזמין כל אחד להחליף אותי במיקום כזה בתל אביב. אני אומר שוב, מה שלי כאב אתמול, לראות את המסעדה שלי פה שלך? המסעדה הזאת חייבת יחסי ציבור טובים. תחליטו לאן אתם רוצים לקחת את הדבר הזה. אני אומר לכם, אבל בצורה מאוד ברורה, אני אומר את זה גם לך. אין דבר כזה לנהל מסעדה, או לעשות יחסי ציבור למסעדה, או לנהל שירות במסעדה בפגישה בשבוע. אין חיה כזאת. אז אם אתה מסוגל לזה, איך שאתם רוצים לנהל את זה, תחליטו אתם. אני שלם עם כל מה שעשיתי, עם האמצעים. שוב, תראה לי יחסי ציבור שעובד בלי תקציב של 5,000 שקל לחודש. אתה לא עושה טובה לאף אחד, אבל. עושה מצווה. לא? עושה מצווה. לא, ממש לא מצווה. עושה מצווה. איזה מצווה? אני לא יודעת. אם היה עושה לנו מצווה, זה היה מביא לנו כוחות. אבל איזה מצווה? תחליטו אתם, אם אתם כן מתקדמים, לא מתקדמים, איך אתם מתקדמים, תודיעו לי מה החלטתם. מה שהחלטתם אני אקבל ואני אקדם.
רק תסכמו עם זה, כי אני רוצה להתחיל לעבוד במטבח. בהצלחה. אנחנו מתקדמים בעקבות כל השינויים שעשה לנו אסף. עכשיו אנחנו כבר במקום אחר. אז אנחנו לא נעשה את הישיבות השבועיות. וכשאנחנו באמת צריכים, אז אנחנו נבקש ממך. הבנתי. אז במידה ותחליטו שאתם תרצו את השירות המקיף שלי יותר, אני תמיד נמצא. מה שטוב לכם, אני איתכם. החלטנו שאבי בינתיים יתערב פחות, לא כמו שהיה, עד שנחליט מה מתאים בשבילו. אתמול ראיתי שאין מנות ראשונות ולאנשים אין עם מה להתחיל את הארוחה בזמן שהם... אז היום אני אלמד אותך מנה אחת, ואת שאר הטיפול בתפריט נעשה כבר מחר. מה שאנחנו הולכים להכין ביחד זה מאפה שהוא מזכיר את הסמבוסק, כיסון בצורה של חצי שר עם המילוי בפנים. יש אותו, ממה שאני יודע, יש אותו גם במטבח האתיופי. כן. איך קוראים לו? סמבוסק. כן, זה אותו שם? כן. אז הכנתי בצק. אנחנו נעשה מילוי עכשיו. שום ובצל, תקצצי אותו ממש קטן. ואני קוצץ גזר. טוב, שמן סויה. קצת שמן זית. מעט, רק בשביל הטעם. בואו נוסיף הבצל והשום. אז יש לנו נתח של בשר, לא קפוא. אנחנו טוחנים אותו כמו שהוא, עם השומן. את העדשים אנחנו הולכים להשרות במים, כדי לערבב אותם יחד עם הבשר, זה יהיה המילוי של הסמבוסק. זהו. הבשר צריך להיות ממש מבושל עד הסוף, העדשים גם. בואו ננמיך את האש, ונתחיל לעבוד על הבצק. אנחנו נעשה לנו עיגול. אני דואג שאני שם את המילוי, שיהיה הכל מהכל, ואני סוגר אותו. איזה מאוד. הוא ממש דק. בואו נראה מה את אומרת. אבל תגידי את האמת. טעים, אה? טעים מאוד, חבל על הזמן. נכין כאלה לערב. איזה 20 יחידות ככה. יש לנו הרבה מילוי. טוב, שלום לכולם. הערב מסעדת חבש מתחילה את הגלגול החדש שלה. אני הזמנתי היום קבוצה של אנשים שהם לקוחות פוטנציאליים, אפשר להגיד מאוד פוטנציאליים למסעדה, כי הם אנשים שעובדים פה באזור. אז כל מה שיש לנו לעשות, וזה מאוד מאוד פשוט, זה להיות מי שאתם. בסדר. זה הכל. ולארח אותם כאילו הם נכנסו אליכם הביתה. בסדר? יאללה. אני חושבת שיהיה טוב. אנחנו נתאושש, נשלים, נעבוד כמו שצריך, ונצליח בעזרת השם. שלום, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים למסעדת חבש. שלום. אני ג'סיקה, אני מרצבת שלכם בשולחן הזה. אהלן, ערב טוב. אני אבירן, מנהל המסעדה. מקווה שתהנו הערב. מה זה מסר? מסר זה עדשים. עדשים? מה שאת אומרת אנחנו רוצים, מה שאת הכי אוהבת. סבבה. צריך להחליף שמן. הוא שרוף. כן. תוציאי את זה, את האחרון, תחליפו שמן. זה טאג'. אני צריך כוס אחד, ואם אפשר 6 שעתים. זה סמבוסק בשר עם עדשים וגזר, בצל ושום. תודה רבה. תהנו. עד שהמנות מוכנות, הוצאנו את המנות של אסף, ואנשים לא חיכו סתם, ישבו וחיכו. בינתיים היה להם מה לנשנש, וגם הרשים אותם, היה להם מאוד טעים. בוא ניתן גז, תסתכלי רגע, תראי כמה אנשים יש בחוץ. אף אחד כמעט לא קיבל את האוכל, רק 4 אנשים. בוא נתחיל להוציא מהר את האוכל. לא כמו אתמול שבן אדם אחד אוכל וכל השאר מסתכלים עליו. יש פה עוד בשמן למי שירצה תוספת. קדימה, אוכל. אוכל להוציא. יצא. זה מנה אליצ'ה בתפוחי אדמה. זה עשוי מחיטה, זה טבעי. לחיים. לחיים. שלכם תכף מגיע. זה מוות איתי עושים לכם פה. לא קיבלתם כלום עדיין? קיבלנו את המנות הראשונות. תודה רבה. סבבה.
יש 2 שולחנות שלא קיבלו בכלל לאכול. כן. מה קורה עם זה? מה הזמינו? מה הם הזמינו? כל זה? כן, כן. לא יצא להם טיפת אוכל. בוא נוציא אוכל לשולחנות. הסמבוסה כולם מבשרים. כן. בוא נתחיל לזוז בבקשה, שושי. תביא לי צלחת. עכשיו פרפר. זה יוצא עכשיו? זה מעורב. מה עם העוף? יאללה. אתי, בואי רגע. תכנסי לעזור לה רגע. בואי. זאת אתי הבעלים. לא סתם הבאתי אותך לפה. החבר'ה האלה הם גרים, בוא נגיד גרים לא רחוק. שכנים. כן, נעים מאוד, אני אשמח. תספרו לה איפה אתם נמצאים. איך? באמת? כן, יש להם משרד ממש פה מעבר לכביש. ועד היום, בערך עד אתמול הם לא ידעו שאתם קיימים. וזה נראה לי היה רעיון טוב להביא אותם לפה כדי להבין מה הולך פה. אני מאושרת. מה אתם אומרים? אני בטוח אחזור לך. לחזור? בטוח. כן, אביא את אשתי נראה לי. כן? כן, נורא קשה למצוא מקום שאתה יכול להיות רגוע, שאין שום גלוטן באוכל. כן, מעבר לזה אני חושב שיש פה חוויה שהיא שונה לחלוטין ממה שיש כרגע בישראל להציע, וספציפית לכם זה כאילו בחצר האחורית. טוב, תודה שבאת. תודה רבה. תאהבו. סלט. זה שושי, את גדולה, באמת, אין עלייך. אין. תודה רבה. אני יודעת שאת בלי הדייק זה לא הולך. תראה מה זה, היום תקתקנו אותה. קצת רחל ואתי פה, אז את העבודה תקתקנו אותה. שושי הסתדרה מאוד, היא גם שמחה שנכנסתי. היא אמרה לי, זה כיף לי לעבוד ביחד עם אחותי. וככה עבדנו מאוד יפה. זה אתה יכול לא יאמן איך שינוי יכול להיות כל כך מיידי. אבירן? קודם כל בתחושה ובהתנהלות של האנשים, אבל זה מרגיש כאילו המסעדה הזאת היא מקום אחר לחלוטין מהמקום שנכנסתי אליו אתמול. הוא נראה כפול בגודל, והוא מרגיש כמו מקום חי, עם המון תשוקה למה שהוא היה אמור להיות מראש. יש פה איזה בסיס טוב להתחלה של שינוי, והרבה מאוד רצון לשינוי, ואפילו נראה לי חזר הרעב להוכיח למה הם פה. מחר זה היום של לדייק את האוכל ולהפוך אותו להיות משהו ששווה לבוא מכל מקום בארץ כדי לחוות את החוויה הזאת. מה נשמע? מה שלומכם? הכל בסדר? שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. אני רוצה שהיום נעבוד על השיווק של המסעדה, ואני רוצה להראות לכם באיזה כלים אפשר לפרסם את המקום שלכם. רוצות לדעת למה אתם פה? כן. מאוד. כן. זה באמת קצת מוזר. אני הולך להביא משהו. חכו לי פה. פתאום אני מרימה את הראש שלי ואני רואה את התמונות, פשוט... מה אתם אומרות? אסף, אין לי מילים להגיד לך, באמת. אגדה. תודה, תודה, וואו, תראי זה יפה. אין לי מילים. טוב, אני רוצה שתפגשו מישהו, המנכ"ל של חברת המדיה אצטרובל, שהיא זאת שעושה את כל הפרסומים על הרכבים האלה. אהלן, מה נשמע? מה נשמע? מה שלומכם? בסדר, תכיר. יופי לראות אתכם. אורן, אתה יכול להסביר לנו טיפה מה האפקטיביות של פרסום כזה למסעדה כמו חבש? קודם כל, מסעדת חבש היא מסעדה מקומית. פרסום כזה על מוניות שירות, על קווי שירות, שפועל 24 שעות, 7 ימים בשבוע, יכול להביא לחשיפה מאוד מאוד גדולה בצירים הכי גדולים. כן. אין מי שלא יכיר אתכם,
ובעזרת השם, המסעדה תתמלא. מבטיח לכם. טוב, תבוא לי טוב. כן, תבוא. בכיף. יאללה. תודה רבה. תודה רבה. זו עבודה יפה בשביל לעזור לנו, להגיד לתושבים שיש פה מסעדה אתיופית, תכירו אותה. זה עוד רגע יוצא מפה, וזה מסתובב בכל העיר. ואנשים יראו את זה, ובואו נקווה שיהיה לנו מספיק אוכל היום. טוב, מה שנעשה עכשיו זה נטעם את המנות שאנחנו הולכים להגיש היום בערב. המנות האלה זה מנות שאני רוצה להכניס לתפריט, ויש להם כיוון אחד כללי. הן מנסות להיות נאמנות למטבח האתיופי, אבל באיזושהי צורה, אולי טיפה להנגיש אותו לקהל שהוא לא אתיופי. אז אולי קצת פחות מתובל, או אולי קצת פחות חריף, או אולי קצת פחות חמוץ. זה היה קו מחשבה. זה יהיה התפריט שאנחנו נגיש היום, תפריט של מנות מיוחדות. המנה הראשונה, יש לנו את הדאבו, את הלחם, ואנחנו עשינו אותו הרבה יותר קליל, כי המקורי הוא ממש כבד, ורציתי לתת משהו שהוא יהיה קצת מקביל לאינג'ירה שאפשר לנגב איתו את האוכל. אז אנחנו מגישים אותו עם ממרח כמו חומוס, אבל מעדשים, עם שמן זית, קצת דבש בתוך השמן. בבקשה. ממש קריספי. קריספי מבחוץ ורח. ממש מדהים. טוב, זה הסמבוסה עם אותו מילוי של אתמול. נפחת קצת לימון מלמעלה. יאללה, תטעמו. זה מעניין. טעים. נמצא טוב. מאוד. אז עכשיו, אין מה לעשות, האוכל הזה, האינג'ירה, התבשילים האלה שהם לא, תבשילים של הרבה זמן, זה אוכל כבד. הייתה חייבת להיות לנו בתפריט מנה אחת קלילה. הכנסתי את הסלט הזה, שהוא מאוד מאוד צבעוני וקליל, למטה חסה, קינוע, קוביות של ירקות ואגוזים. מאוד טעים. טוב, זה השירו. אוקיי. עכשיו, זה אמור להיות בעצם מנה שעשויה משאריות. יש תבשיל של עגבניות, עם הרבה מאוד טעמים, פטרוזיליה וכוסברה, וההפקה של השירו היא בעצם הפקה מחומוס. קדימה. הוא עשה את זה כל כך יפה, התוספת של העגבניות בשירו, עשה את האינג'רה יותר קליל, יותר טעים. פשוט מדהים, מדהים. מה, רוצים לראות איך אפשר לעשות קינוח מאינג'ר? כן. טוב, אז הנה הקינוח. וואו. אז יש לנו אינג'רה מתוקה, עם חלב שקדים, דבש, שוקולד מריר, רוטב שוקולד מריר, ואגוזים קצוצים. זהו. קדימה. זה דברים מיוחדים. איזה דבר. אסף, אתה גאון. וואו, אינג'רה קינוח זה משהו מיוחד. לא חשבתי על זה בכלל ולא חלמתי. טעים מאוד, מפתיע מאוד. מאוד מפתיע. טוב, אני רוצה שאתם תפגשו את מאיה. היא תיתן לכם עוד כמה עצות על שיווק. ושושי, בואי נלך לעבוד על האינג'ירה המתוקה. בסדר גמור. יופי. טוב, אנחנו מתחילים עם הרוטב של השוקולד. אז אנחנו לוקחים חלב שקדים, כי אנחנו לא יכולים להשתמש במוצרי חלב כמסעדה כשרה ובשרית, ואנחנו פשוט מרתיחים אותו. אנחנו פותחים את השוקולד, פשוט לקוביות. יש לנו את הרוטב שוקולד, נערבב אותו פנימה וניתן לו לנוח. אנחנו לוקחים את האינג'ירה, פשוט קוראים אותה. חתיכות כאלה בערך. ואני מכניס אותם לשמן. עכשיו אנחנו מחכים עד שהאינג'ירה המטוגנת מקבלת צבע חום ונהיית קריספית. סך הכל, המרכיבים שלנו זה הרוטב שאנחנו שופכים מלמעלה, שעשוי מדבש, קינמון, הל וציפורן, אגוזים, קצוצים וקשיו. ממש מעט קינמון. וכדי לפתוח את הדבש ולתת לכל התבלינים להיכנס פנימה, אני מוסיף טיפה מים. שלום, נעים מאוד. אני מאיה, יועצת מעוף. אני אתי, נעים מאוד. היי אתי. אני רחל. היי רחל, נעים מאוד. נעים מאוד. איזה יופי פה. ממש. נכון, מהמם. הרגשתי שאני נכנסת לתוך סיפור. אז בואו תספרו לי, מה מיוחד באוכל שלכם? יש טף שהוא בגרגירים מאתיופיה. מה מיוחד בו?
ברזל, חלבון, חומצות אמינו, מה שצריך לגוף האדם, נמצא בזה. אתם יודעות, תל אביב נבחרה להיות בעצם העיר הידידותית ביותר לטבעונים בעולם. אתן צריכות לצאת החוצה ולעשות פעילות אקטיבית שמתחברת לטרנד הזה, אם זה ברשתות החברתיות, אם זה בעיתונות, אם זה בקבוצות שבהם הם פועלים, אזורים שבהם נכון לצאת ולפרסם, לצאת ולחלק מנות, לעשות כל מיני דברים שהם אקטים שיווקיים, כן. שמחברים אתכם לאוכלוסייה ולמגמה. אני מאוד אשמח לחבר אתכם ליועצים המומחים של מעוף, כדי שייתנו לכם כלים פרקטיים וילוו אתכם בתהליך עצמו, ובאמת להתחבר לטרנד. תודה. שיהיה בהצלחה רבה. תודה. שמחתי להכיר אתכם. גם אותך. תודה לך. יופי. איזה יופי. זהו, אנחנו מוכנים. לוקחים צלחת, מתחילים עם הרוטב, שוקולד בתחתית. וואו. בגלל שהאינג'ירה היא חמוצה, אנחנו מפזרים עליה קצת אבקת סוכר. עכשיו, מה שקורה בגלל שהיא חמה מהטיגון, הסוכר נמס והוא נכנס פנימה. עכשיו בואו נסדר אותם. צלחת בתוך הרוטב. מפזרים קשיו, שים אגוזים קצת. ואני שם קצת מהרוטב. זהו. תאבון. תודה רבה. וואו. אפילו יותר טעים מהקודם. משהו. יצא פרח, טעים. סוף הדרך. טוב, תארגני את המטבח. אני אחזור בעוד שעה. סרוויס האחרון. מה קורה? מה נשמע? טוב, אתה כולם מכיר אותנו? חגיגיים, כן, ממש יפה. אנחנו מוכנים? הכל מוכן. מתרגשים? כן. כן, האמת שגם אני מתרגש. אני חושב שהערב הזה אתה צריך להיות בשליטה כל הזמן, כמה שפחות למלצר בעצמך ויותר לנהל. אתם פה, אז אתם צריכות לתת יד ולתמוך בשושי. רוצה להגיד משהו? אני רוצה להגיד שאתה בן אדם מקסים, תודה רבה באמת. מתרגשת מאוד. אתם עושות לי את המוניטין. אנשים חושבים שאני קשוח. לא. אבל בקשיחות הזאת יש בך משהו טוב שאין לו סוף. ככה. אני מרגישה שאתה איתנו. אני באמת איתכם. ובאמת אכפת לי שתצליחו. מאוד אכפת לי. בעזרת השם. ובאמת שנכנסתם לי ללב, אתם כנראה המסעדה הכי פחות מקצועית שהייתי בה, מכל המסעדות שהייתי בהן, אבל אתם המסעדה שהכי מגיע לה ויש לה זכות קיום. תודה רבה. כי היא נשענת על משהו מאוד אמיתי. ובסוף, אמת תמיד מנצחת. כי האמת שלכם היא, קודם כל, אתם, כן, המשפחה שלכם, זאת האמת שלכם, זה מה שבאתם לעשות פה. זה הגרעין, זה הזרע של הדבר הזה. נכון. בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. בוא נראה איך ילך לנו. תודה רבה. את בסדר? את מוכנה? כן, תודה רבה, כן. יאללה, בהצלחה. שתהיה משמרת מוצלחת. יאללה, כל אחד למקום שלו, קדימה. הנה אבא שלי. אני מאוד מתרגשת מהערב, שאנשים יבואו לראות את המסעדה החדשה, והמנות חדשות יטעמו, זה מאוד מרגש אותי. אנחנו מוציאים הכל למרכז השולחן. כן. אוקיי? אבירן, תתחילו להוציא. זה שורו פרפר. קדימה, אינג'ירות, רוטב עגבניות חם, אבל תיזהרו עם הכמויות. אוקיי. זה שניים בשולחן. בסדר. בחיים. אני חושבת שזה חלום. זה ייקח לי זמן לעכל אותו.
והכי חשוב זה ששלושתנו חזרנו להיות אחיות. עכשיו זה שונה. הלו, אדון מנהל, קדימה. אין, אני מבסוטית מאוד. בהתחלה כאילו, כשבאתי לעבודה הייתי מיואשת וזה וזה. עכשיו, היום, מה זה כיף לי. ממש כיף לי. ובאמת תודה לאסף. זה לכתוב על זה בבית, פרמח לאסף. וונדמאלה מסמה גזה. נו מה, איך התגובות? התגובות מאוד מאוד טובות, מאוד אוהבים את האוכל. הם אמרו שלא ידעו שאפשר לעשות כאלה דברים מגוונים, שזה מאוד נוח לאכול את זה, ומאוד מרוצים. אני רואה את הצלחות, כולם. כן, לא צריך שוטף כלים. התפריט הזה הוא רק רעיון. לא חייבים להישאר רק איתו. ואפשר לקחת את כל מה שאתן עושות פה היום, עשיתן פה עד היום, ולשחק איתו. זה כיף גם. כן. זה כיף. ממש לשלב. כן. אתם תשמרו עליה? כן. נשמור עליה, אבל גם אתה... אני אשמור עליכם. תשמור עלינו. אבל אתם תשמרו עליה. כי היא המקום. נכון. זה ספר שאבא כתב והקדיש לך אותו, ולכל הדברים הטובים שעשית. תודה רבה. אני אשמור את זה. זה היה לי כבוד גדול להיות פה ולעזור לכם. אני מפחד קצת שזה ייגמר, וזה היה רק חלום כזה של כמה ימים, ולכן אני מתכוון להיות צמוד אליכם. תודה רבה. בתקופה הקרובה. תודה רבה. שמחתי להכיר אתכם מאוד. תודה. המון תודה, בבקשה. אסף. אני כבר מתגעגעת, אני לא יכולה. תודה רבה. להתראות. תודה. ביי. להתראות, תודה רבה. מעולם לא היה אכפת לי כל כך מאנשים שיצליחו, וזה הכל מגיע מאותו מקום בסיסי שאני מדבר עליו בכל תוכנית. למה אתה פותח מסעדה? זה שווה מלא להציג את המקום שממנו באת, את האוכל שאכלת בתור ילד, ואז עברת למדינה אחרת, ואתה רוצה להסביר לאנשים מי אתה ומה אתה מבשל ומה התרבות שלך. זה מה שהם מנסים לעשות פה. ואם זה יקרה עכשיו, אז זה רווח מאוד גדול לכל מי שייכנס לפה בחודשים הקרובים. אני הולך לישון ממש מבסוט היום.